למה שחפת יוצא הרבה? אפשר לעשות פה יותר. בעיר הבירה של איטליה. רים. מה זה? בחודשיים האחרונים יצא לי קצת. רומא. רומא. אני הייתי ברוסית. קצת יותר. כן, לגמרי. אבל... לא, כאילו נרגעתי. יצא לי בירה פעם בשבוע עם חברים. מה העיר הבירה של אזרבייג'אן? או שאנחנו רוצים לזה בר, אבל זה מאוד רגוע. בקו. יצא לי פעם בכמה שבועות. תתעדכן אותי. מה העיר הבירה של ארמניה? לפעמים יותר, לפעמים פחות. לצאת עם עוד איזה חבר, איזה סיבוב של אמצע תל אביב כזה. יפו, אני יודע. אבל לא, אני הרגשתי, אני כבר, כאילו, אגב, זה נגמר לי לגמרי, יצאתם מזה. בגלל הקורונה, בגלל שהיה כל כך הרבה סגר, שברגע שנפתח, נפתח לי עוד פעם, שזה גם נרגע. זה בא והולך, אבל... לא טירוף, לא טירוף, אני מנצל את זה שאני בעיר. בינתיים. של בלרוס? אני אגיד לך, אני יודע, מישהי... יש לזה קבוצה מאוד טובה. אבל איזה מסיבות את אוהבת, נגיד לי בצפון? אני לא. תני לי את האות הראשונה, אני אומר לך. סולומון זה... מבחינת מוזיקה, סולומון זה משהו שאת אוהבת? אז? לא אוהבת טכנו. אין משהו בארץ שאני אומרת לך, זה... מה, היפ-הופ? אם אני אכלה אלכוהול, למשל, זה לא טכנו, בנדה. מה יש שם? לראות ולהיראות, זה מה יש שם. את מי את רוצה של להיראות? אף אחד. את יותר פנסי ממני. אה? את בפנסי. קצת. כן. אני לא, אני וואח שבתכלס. כאילו, סביר להניח שלא הייתי בכלל נתקל בך. כן, לא היינו נתקלים. עיר הבירה של ווילס.